נו, איפה יואב? הוא צריך ללכת כבר למועד ב'. אפשר להתחיל. יואב, אתה איחרת. תתחיל לעבוד, למה אנחנו מחכים? רציתי מבחן. עוד היום בבקשה? בסדר, המורה. רגע, נכון, צריך להכניס את המחברת. אוקיי, אפשר להתחיל. מי היה חוזה המדינה? Den hälften av alla förskolebarn var... טוב, אז טיים אאוט, הזמן נגמר, פותקים את התשובות עכשיו. שיט, לא סיימתי. אז לא תסיים, מבחינתי זה בסדר. קיבלת ציון עובר. מה, לא אכפת לך? בוא נגיד שלא. לא! עכשיו שבר לא שומע.